לוקחת שתי רצועות, מלטפת את זה בצורה כזו. בסדר? ואז זה כמו חילזון. איזה יום. איזה יפה. זה קלה קלות. קלה קלות, ממש. דניאל שלי עושה את זה כבר. את איזה צורה היא עושה דניאל? הנה גם את זה היא עושה, ואז הוא עושה פרק כזה פתוח. חורצת חרוצים ומגלגלת, וזה נפתח מה זה יפה. ולא להתקשר אלינו ביום שישי, גם אנחנו עושות לו, אנחנו עסוקות. באלמינציות, חברים, אלמינציות לבחירה ב10 שקלים בלבד. יש תמונות, יש את הברכה, יש הכל באלמינציות. יכולה להיכנס גם פרק. גם קערות אם יש לי מי שרוצה. יש פה קערות, מכסים, מי שרוצה גם מפה. הנה, אני לוקחת שתי רצועות. בנות חייבות לעשות, גם מי שלא עושה... לא, שימי קצת שמן. זה גם נותן ברק. בסוף, לקראת הסוף. שתי קצוות לכיוון השני. 2 לפה, 2 לפה. עוד פעם, 2 לפה, 2 לפה, 2 לפה. בסדר? עד שנוצרת לי החלה החמודה הזאת. כמובן, אם אני רוצה אותה גדולה, עבה, רחבה, זה כבר תלוי ברצועות. בסדר? יש לך לחם ומחר. יש לך לחם למחר. זאת הראשונה לא... אני יוצרת 6 או 9 מה שתרצו. את זה אני מכניסה לתוך הלולאה. את זה אני הופכת למספר 8. אתם רואים את המספר 8? ואת זה מחזירה חזרה. הנה, יש לי את הלחמניה המוכרת לנו. נעשה את זה שוב לאלה שאין להם סרטונים. אתם יודעים כמה שנים לקח לי ללמד אותה לעשות את זה? הנה, 6 או 9, מכניסה את זה פנימה. מספר 8 ואת זה פנימה. הלאה. זה אף פעם לא יוצא לי ככה. אל תדאג, עוברים עכשיו. אף פעם לא יוצא לי ככה. תמיד הם גלובום גלוב. קצת שמן בידיים. 3 צורות אני עושה לבעלי, לא משתנה. עכשיו אנחנו עולים דרגה. זה מה של 6. זו מאוד קלה, מאוד יפה. זו חלת, תראו כמה היא פשוטה, כמה היא יפה. זה חלת שיבורת. תלמידי לעשות חלות. תלמידי לעשות חלות. יש לך במלאכיות. תנו לזה תפיחה, כמובן, לזה תפיחה, ואפשר לעשות את הביצה לפני שזה תופח. הטוב ביותר לעשות תפיחה, לשים את הביצה לפני שזה תופח, כדי לא לגרום, לפנצ'ר את זה. אנחנו שמים ואנחנו מורידים את התפיחה. 6. זה מאוד פשוט. יום שישי לא להתקשר אלינו. תראו כמה זה פשוט. חיצוניות X פנימה. חיצוניות X פנימה. כל הזמן החיצוניות X, X, X. פשוט תראי X. לא משנה, הקלטתי אז. איזה יופי. אני מחר אכין את זה ואני אשלח לכם. רגע, הבנתי נכון, את קודם שמה ביצה. תשלחי לי בוואטסאפ, פרעלית לטלפון שלי. ביצה לפני שזה תופח. ומחר אני אראה את תופח יחד עם הביצה. מה היא אמרה? עכשיו שמה במשאירה. לא, אני מסיימת, שמה ביצה ומשאירה. לא, אני מסיימת, שמה ביצה, משאירה קצת ומכניסה. למה? לא, בוא תקשיבי, אצלי. אין שבת פה.
דלת פתוחה, לא, הדלת... בנות, לא לעזוב עד שאתם גומרים את כל האוכל שהכינה בעלת הבית. אל תדאגי. השארתי אותם שיאכלו את הכל. הם אוכלו הכל. זה נקרא שתי בערב. לוקחת את הראשונה, זה 5. מעבירה אותה בין הרצועות למעלה, למטה, למעלה, למטה. תראו, למעלה, למטה. בסדר? למעלה, למטה. בסדר? אחד למעלה, אחד למטה. בדיוק. עוד פעם תחזרי להתחלה. למעלה, למטה. למעלה, למטה. כל הזמן הראשונה. למעלה, למטה, למעלה, למטה. אפשר לעשות את זה גם 6, אפשר לעשות את זה גם 8. קודם כל הראשונה, כל הזמן עוברת בין הרצועות. אבל ואת עושה לכם? כן. אסתר, אבל תגידי, אם את שמה כל כך הרבה כאן, זה לא תופר ונדבק? היא עשתה 8 פה. מפרידים אחר כך. מספיק. עכשיו כבר נעשה ביצה וסומסום שלא ייפול ה... שלא תעברו אותה עכשיו. תזיזי את זה. תשים שם ביצה. עד שיתחמים מתנות. כמה קילו? 2 קילו? 2 קילו. פה יש 2 קילו. כן, בסדר. מי שאוהבת חלה עגולה, אנחנו נעשה שם חלה עגולה. כמה עשית 4? עכשיו פה זה כמו השיבולת, אבל פה זה יצא צמא, זה לא יצא שיבולת. בסדר? אני לוקחת את החיצוניות X. זה X. כל פעם עם 2 חיצוניות. כמו שעשינו עם השישייה. 2. אבל זה, אנחנו עושים איזה חלה עגולה, רק שנייה. זה את מסובבת אותה, נכון? כן. זה יפה, אז ראיתי, כן, ראיתי. היא עכשיו עושה עיגול ושמה את זה, מסובבת את זה לבפנים. לא, זה אני עושה. זה העגולה. זה חלה עגולה. יש גם אסתר את זה שאת עושה ככה, את עושה כזה ומסובבת אותה ככה. זה נראה קל, אני לא יודעת, לא נראה לי שזה יצליח לי. את עושה את זה כזה? לא, הוא בהתחלה קשה. קשה. אסתר תעשי את זה שאת עושה גם מסובבת את זה, ואז מסובבת אותה ככה, כאילו כמו כדור. עשית פעם שעבר כמו כדור. רואה שזה ממש. לא, אבל אם נראה את זה כזה קשה, זה קשה. כי זה מיומנות, זה פעמיים בהתחלה קשה, בהתחלה זה... זה מאתגר. העיקר הכוונה. עכשיו אני עושה... היא עושה עכשיו אשכול ענבים. סיבה. אשכול ענבים, זה מה זה? שמן. יש לך שמן בידיים, אז הוא מרטיב את ה... זה לא נדבק. שמן. תראי מה היא עושה, קצת שמן, טובלת את היד קצת שלה. שמן. כן, הנה, שמן. וזהו. כן. הנה, יש לך שמן פה. אפשר כי השמן מרטיב את השמן. יופי. עכשיו... 3, 4. אשכול. ענבים. ענבים, אני עושה... שים את זה לחתן.